כמה מצוות יש יותר בתורה? לא תעשה או עשה? רמח ושסה. לא תעשה כנגד שסה. תעשה כנגד רמח. למה יש יותר לא תעשה מתעשה? אומר הקודש קודשים, קודש הקודשים שלנו, הקודש קודשים הגאון מווילנה, אומר למה הקדוש ברוך הוא נתן מצוות יותר שלא תעשה מתעשה? כדי שתלמד שקודם כל לא תעשה. קודם כל אל תעשה רע. וכמה אנשים באים אליי סוחרי סמים, מלווים בריבית, עבריינים בבית סוהר, באים אליי אנשים, הולך עם אשת איש. אומר הרב, אני אקח 10,000, תעשה לי תיקון. אמרתי לו, מה אני מתקן? אני, תגיד לי. הוא אומר לי, הרב, כפרה עליך, יש לך ארגון של חסד, קח כסף, תיתן. אני אמרתי לו, כפרה, מה אתה מתעסק? נו, אני, יש לי רנטות, קו של צ'קים, כפרה עליך. אני כל צ'ק שאני מקבל, אני אומר, לבית צ'ק הזה, יהיה צ'ק מת. אני אומר, למה? הוא אומר, מת לא חוזר. כן, צדיקים, מבינים בצ'קים. כן, השתבח שם, הוא אומר לך, הוא מבין בגלגולים, בתחיית המתים, כל צ'ק הוא רואה אותו, כן, השתבח גלגול. אמרתי לו, צדיק, עיניים שתי, אני אוהב אותך. אתה תאכיל ארבע משפחות עכשיו. ארבע משפחות אתה תאכיל. אשריך, תקבל על זה שכר. אבל מה עם 400 ילדים שבגללך מכורים לסמים שהרסת אותם ואת ההורים שלהם? מה, לא נחשב לי, נחשב לך. על טוב תקבל טוב, אתה יודע על רע כמה רע תקבל? אתה הורס ילדים, אתה הורס הורים. אתה גורם לבן לראות את אבא שלו נרקומן, מסומם. אתה גורם לאבא לראות את הבן שלו מכור לג'וינטים, לקרס, אחר כך זה קוקאין. זה מתחילה לפתח חטאת רובץ, זה מתחיל בקטן, חור בחולצה לא נהיה שם חור. ויש לו איזה קץ קטן שאחר כך הוא לאט לאט נפתח, אתה גומר אותו. אומרת התורה, סור מרע עשה טוב. ואשרי השומע, סור מרע. אומרת התורה, אשריך שאתה בא לשיעורים לשמוע על מה, ממה לסור, ממה לזוז, ממה לעוף, מה לא לעשות. כי כל השומע סור מרע, ושמסיר הרע ממנו, גם אם אין ברצונו, טוב יעשה. אתה לא רוצה לעשות טוב, אל תעשה טוב, אמר השם, אל תעשה טוב. אל תעשה טוב, לא צריך את הטוב שלך. טוב אל תעשה. לא צריך, אל תעשה טוב. לא רוצה, אל תעשה טוב. אני רוצה דבר אחד, סור מרע. ברגע שלא תעשה רע, אוטומטית תעשה רק טוב. אבל מה זה שווה שאתה לא עושה טוב, אתה עושה רע? מה זה שווה? אומרת התורה, היה אברהם מחזיר בתשובה, קיצוני, פנאטי. לא, עוזב בן אדם בן 90. שמע, אתה עוד שנייה בקבר, אתה תפגוש את האבא, אתה תפגוש את המלך, תחזור בתשובה. לא יורד ממנו, פנאט. ג'אר אומר לו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה בעל חסד? מה? תגיד לו שהכל תותים, תגיד לו הכל בסדר, תגיד לו הכל דבש, אין בעיות, אין צרות, השם אוהב את כולם, תהיה כמו כומר. לא. כן, איך אתה בא היום לכומר, אתה אומר לו, אנטיוכוס, ניקוס, ברטיס, אני יודע, גליקריוס, הוא אומר לו, תקשיב, חטאתי, עביתי, פשעתי, מה החטא שלך הצדיק? הייתי עם אשת איש, יופי, פעם אחת, לא פעמיים, אין דבר, תבוא עליך הברכה. ואתה אומר את זה, והוא שם לך כזה אי, קערה של כסף. ואתה אומר לו, יש לי מחילה וזה. הוא אומר לו, אתה לא תעשה את זה יותר. הוא אומר לו, לא, בסוגריים, בשעה הקרובה לו. לא משנה, הוא אומר לו וזה, ואתה מצטער. כן, בטח אני מצטער. יופי, יופי, ניקולוס, פאקונוס, דומינוס, פיצוס, נקניקוס, גבינטוס. תוכל ביחד, אתה מתוקן. שם לו כמה דולר, פעם אחת בא איזה גוי לכומר, אומר לו, בישוף, יודע, בישוף, ביחרת. אמר לו, אביתי, פשעתי, אמר לו, מה אחת? אמר לי, גנבתי הרבה. אומר, כמה גנבת? אומר, המון. ממי? אומר, ממי לא. אומר לו, אתה יכול לסדר לי את הראש ככה להגיד לי כמה גנבת? פה $1,000, פה $1,700. אומר לו, תראה, אתה רוצה תיקון? אומר לו, כן. אומר, על כל $100 תפריש דולר. צדקה לכנסייה. עשה חשבון, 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 אמר, מתוך 100, אחד, הגיע $920. הוציא לו 100, 200, 300, 400, 600, 700, 800, 900, אמר לו, רבנו, אין לי, הקומר, אין לי פה את הזה, יש לי פה 1,000. אמר לו, אין דבר, לך תגנוב את ההפרש. כאילו, את העודף, לך תגנוב, אנחנו, תשלים. לצערי יש שם גם רבנים כאלה כמו כמרים, אתה בא אליהם, הוא בא עם אבונות, אומר לך מי שברך, השם דיבר בפותך, ברוך ובהצלחה, תהיה בריא, תצליח,
משאיר אותו אותו כזה, כמו שהוא בא אליו, לא מתקן אותו, והעיקר שבסוף יש לו כמה עשרות, כמה מיליון, מיליונים, בזמן של השכנים שטוען מה לאכול, הוא גם לא תיקן את מי שבא אליו. זה נהיינו כמרים, זה לא מנהיגים, זה אולי בנים של קדושים, אחים של קדושים, שהם מאוד מפוצצים, אבל הם כלום בחיים, הם מלאים בכסף, בקערות, בנקים מפוצצים. בזמן שבארץ יש מיליונים של ילדים עניים, ולא רק שהוא אוסף כספים, הוא גם לא משנה את האנשים עם הצרות שאליו באים. סליחה על מה שאני אומר לכם, ירושלים, אבל נהיינו כמרים. מה ההבדל בין כומר לאחד כזה? נה, אני אברך אותך, אתה ברוך תהיה. בא אליך בחור, הולך עם אישה, הולך, עושה לך פוגם, מחטיא את הרבים. ברוך תהיה, ברוך תהיה, ברוך, בוא נרקם, הוא שם, מעלה גם את הסגנון ברכה, השם יברך אותך, כן, כן, כל המוסיפים, מוסיפים, לא. כומר, בישוף. לא, שחור לבן.